שלום, היום אני בלי חברי, יש, הוא לא כאן, לילי, ולילילו, לילי, ולילי. מה אמרתי לו? זו פעם אחרונה שהוא משדר לבד, הוא לא מקשיב. עכשיו הוא במטבח. צילו! שרוק, עשיתי לשרוק. דקה רק שתראו את הסבל שלו. איזה לוזר הוא, איזה לוזר. רגע, ועכשיו אני אעשה לכם משהו. שרוק. זהו. עד כאן שידורנו המכאיב. זה אביב שקד. לא פה איתנו יותר. תודה.